אנחנו נמצאים ביום השלישי של חג הסוכות, היום האושפיזין של יעקב אבינו. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. יעקב אבינו, כידוע לכולם, הוא נחשב לעמוד התורה, כמו שדרשו רבותינו על המשנה הראשונה במסכת אבות, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה זה יעקב אבינו, על העבודה זה יצחק אבינו, ועל גמילות חסדים זה אברהם אבינו. גם חז"ל דרשו את הפסוק, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אמת זה התורה הקדושה שייכת ליעקב אבינו, חסד לאברהם, זו מידת החסד ששייכת לאברהם אבינו. הייתי רוצה לעמוד קצת על העניין של יצחק יעקב אבינו והאושפיזין של היום, והסיבה היא בגלל שיעקב אבינו הוא בעצם האבא של סוכות. הטור כותב שיש לנו חלוקה לשלושה רגלים, כאשר כל רגל שייך לאבא. הרגל הראשון הוא הרגל שנקרא פסח, הוא כנגד אברהם אבינו. הרגל השני, שבועות, כנגד יצחק אבינו. והרגל השלישי, זה חג הסוכות, כנגד יעקב אבינו. לשניים מהם מביא הטור פסוק, לאחד הוא מביא מדרש. לגבי אברהם אבינו כתוב במפורש, כתוב בשעה שהמלאכים באו להתארח בביתו, כתוב בפסוק, שאמר אברהם אבינו, אמר לאשתו, לושי ועשי עוגות. אומר רש"י, פסח היה. מאיפה לומדים שזה פסח? כי אברהם אבינו אמר לאשתו, לושי ועשי עוגות. אתה לא צריך להגיד לאשתך איך לעשות עוגות, היא לא הייתה ילדה בת 12. היא יודעת איך עושים עוגות, זה לא היה עוגה הראשונה שלה. אז למה צריך להגיד לה לושי? מהפרשים אמר לה ללוש, כיוון שזה פסח, ואסור להניח את הבצק אפילו רגע אחד, כדי שזה לא יחמיץ. אז לכן אמר ללושי, כל הזמן תלושי את זה, כדי שלא יחמיץ, זה אחד. חוץ מזה, לגבי יצחק אבינו אין לו פסוק, אבל מה יש לו? יש לו מדרש. מעמד הר סיני, כידוע לכולם, נפתח בתקיעת שופר, וכל שופר הולך וחזק, משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. אז ממילא מעמד הר סיני נפתח בשופר. מאיפה היה שופר? השופר היה ממעמד הר סיני. השופר הגיע מעקדת יצחק. כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא, העיל נאחד בסבך בקרנף, כידוע לכולם, והנה עיל אחר נאחד בסבך בקרנף, והיות והעיל נאחד בסבך בקרנף, היו צריכים לשחרר אותו. אומר הרד"ל, רבי דוד לוריה, בביאורו לפרקי דרבי אליעזר, שהעיל ניסה להשתחרר מהתפיסה של העצים, כשהוא ניסה להשתחרר מהתפיסה של העצים, נפלו לו הקרניים. זה לא נפסל לקורבן, זה שנפלו הקרניים זה לא פוסל אותו לקורבן. וזה הקורבן הזה נעשה, הקרניים האלה, ציווה הקדוש ברוך הוא להעלות אותם למרום. העלו אותם למרום, והקדוש ברוך הוא תקע בהם. על פי מה שכתוב בתורה, כל שופר היה במעמד הר סיני, ועל פי מה שכתוב בבעל הטורים, הוא תקע בזה פעם נוספת בשעת כיבוש יריחו. שבע כהנים, שבע שופרות, ביום האחרון שכבשו את יריחו, הקדוש ברוך הוא תקע כנגדם בשופר. כך כתוב בחז"ל הקדושים, גם הקדוש ברוך הוא תקע. מאיפה היה שופר? זה השופר שהיה מעקדת יצחק. הקרן הנוספת שהייתה שמה, וזה הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יתקע לעתיד לבוא, כמו שאנחנו מבקשים, יתקע בשופר גדול לחירותנו. בעזרת השם שיבוא משיח תתקנו, יהיה לנו פעם נוספת, וזו התקיעה הנוספת שתעשה. זה מה שכתוב ברד"ל. רבי דוד לוריה מביא את הדבר הזה. אבל לנו יש פירוש נוסף, והפירוש הנוסף שיש לנו, זה מופיע במפרשים נוספים. המקומות הנוספים שזה מופיע, אומרים לנו רבותינו, רמב"ן ורבנו בחיי. אומר הרמב"ן ורבנו בחיי, שהקדוש ברוך הוא ציווה לקחת את האפר של העיל, העיל הזה הרי נשרף על המזבח, הוא היה עולה, הוא עלה כליל, חוץ מהאור שהלך לכהן, הכל עלה כליל, וכשהוא עלה כליל למרום, לא נשאר ממנו כלום, עלה למעלה. הקדוש ברוך הוא ציווה להביא את האפר הזה למרום,
והחלק מהאפר צבור לפניו כל הזמן, כמו שרשי כותב בפרשת בחוקותיי, אומר רשי, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. שואל שם רשי, למה לא נאמר זכירה אצל יצחק אבינו? למה נאמר וזכרתי את בריתי יעקב, אצל אברהם מופיע זכירה ואצל יצחק לא? אומר רשי, לא צריך לזכור אותו. למה לא צריך לזכור אותו? אומר, כי אפרו צבור על המזבח. מאיפה יש את האפר שלו צבור כל הזמן לפני הקדוש ברוך הוא? כי הקדוש ברוך הוא ציווה לקחת את כל האפר ולעלות אותו למרום. כותב הרמב"ן ורבינו מחיי, שני מלאכים בסגנון אחד, שהקדוש ברוך הוא לקח את האפר הזה ובנה איתם שתי שופרות. מהאפר הוא בנה שתי שופרות. אפר אחד השתמש בו בשעת מעמד הר סיני, וכל שופר הולך וחזק, והאפר השני השתמש בו הקדוש ברוך הוא לקרן הנוספת של מעמד של ביאת המשיח. אלה הדברים שכותב הרמב"ן ורבינו בחיי. אז זה אין לו פסוק, אבל יש לו מדרש. הקדוש ברוך הוא לקח את הקרניים והשתמש בהם למעמד הר סיני, לכן חג השבועות הוא כנגדו. סוכות כנגד יעקב אבינו, זה יש פסוק, ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום ההוא סוכות. רבותיי, כל מי שקורא את הפסוק הזה מיד שם לב שיש כאן דבר תמוע מאוד. העולם כבר קיים 2200 שנה. זה פחות או יותר, זה הזמן שהעולם קיים. אם אנחנו עושים חשבון פחות או יותר, זה קצת יותר, פחות ויותר יותר. אם אברהם אבינו היה בערך עד שנת 2125, כי הוא נולד בשנת 1948 ונפטר בגיל 100, 75, אז בערך שנת 2123, זה היה אברהם אבינו. יצחק אבינו חי אחרי אברהם אבינו, אם הוא נולד לו בגיל 100 והוא נפטר בגיל 175, והוא נולד לו בגיל 100, זאת אומרת שבכמה היה יצחק כשאבא שלו נפטר, על פי החשבון הזה, הוא היה בן 75 שנה. חשבון פשוט, או שאתם ישנים כבר? חשבון פשוט, לא? אם הוא נולד לאבא שלו, כשאבא שלו היה בן 100, ואבא שלו נפטר בגיל 175, אז פירוש הדבר, תוסיף 75, אז יצחק אבינו היה בן 75 כשאבא שלו נפטר. חשבון פשוט, יופי. מתי נולד יעקב אבינו אצל אבא שלו? כשהוא היה בן 60 שנה בלדת אותה. יפה מאוד, אז תעשו חשבון, עבר עוד 100 שנה מאז שאברהם, 75 שנה מאז שאברהם נפטר, אז יש לך כבר 2200 לבריאת העולם. בתוך זה נולד יצחק אבינו. כרגע יצחק אבינו, כשהוא מגיע בחזרה לארץ ישראל, הוא בן 100 שנה. זה החשבון פחות או יותר, בן 100 שנה. אז תעשו חשבון, 2000, כמעט 2300 לבריאת העולם, עושה יעקב אבינו דבר שלא היה מעולם. מה הוא עושה? שכחה לכבשים. שכחה לכבשים, עושה להם סוכה. מה זה סוכה? עושה להם מקום מסתור ששם יוכלו הכבשים לחיות. לא היה דבר כזה מעולם, כותב אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, שמזמן בריאת העולם לא נמצא דבר כזה שעשו לכבשים עשו שכחה. הבל היה רועה צאן, לא כתוב שהוא עשה שכחה. אברהם אבינו היה רועה צאן, לא כתוב שעשה שכחה. יצחק אבינו המשיך את המסורת של אבא שלו, לא כתוב שעשה שכחה. יעקב אבינו בבית לבן, לא כתוב שעשה שכחה. הוא הגיע למקום שנקרא סוכות, עשה אטרקציה. כולם באו לראות מה משקיע בן אדם לעשות שכחה לכבשים. דבר מעניין מאוד, העולם עומד כל כך הרבה שנים, אף אחד לא חשב שיש עניין לעשות לכבשים מסתור. למה שיעשה מסתור? אתה נוסע פה בנגב, אתה רואה את הבדואים, יש להם ברוך השם מלא כבשים, לא רואים שיש להם מסתור, מסתובבים בחוץ, ליד החורבות שלהם, ליד שלוש אאודי ואחד טויוטה, אבל יש שם הכל, יש שם יוטה, הם גרים בתוך זה, אבל לא מצאנו שהכבשים עושים להם איזה כיסוי או משהו, מסתובבים בדימונה ונהנים מהחיים, לא מצאנו שם איזה אטרקציות. הגיע יעקב אבינו, מגיע מבית לבן, עושה שכחה לכבשים. אנחנו מדמיינים כבשים, אנחנו עושים לעצמנו חשבון כמה כבר היה לו, בטח, 500 כבשים, אז כמה הוא צריך? 300 מטר כבשים, צריך לעשות הצללה 300 מטר. אתם יודעים כמה כבשים היה ליעקב אבינו? אין לי מושג. אני רק יכול להגיד לכם שחז"ל הקדושים אומרים 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו.
600 אלף כלבים שמרו על העדרים של יעקב אבינו. נו, נפלא ביותר. כמה כלבים, כמה כלב על כמה כבשים שומר? אין לי מושג, אני לא יודע להגיד לכם, אבל יש כאלה מה שנקרא קרבי רועים קוראים להם, ואלה מסתובבים ביחד עם הכבשים, והכבשים הם יודעים לשמוע של שום כבש לא ילך לאף מקום. יפה מאוד. 600 אלף כלבים, זה לדעה אחת. לדעה שנייה, 1,200,000 כלבים. במפורט יוסף, הבאתי לכם רק את כמות הכלבים. עכשיו, גם אם תיקחו שכל כלב משגיח על 10 כבשים, או 20 כבשים, תעשו חשבון בבקשה, 1,200,000 כפול 10, יש לכם את כמות הכבשים שהיה ליעקב אבינו. נו, במפורט יוסף, ולזה יעקב אבינו עושה הצללה. נראה לי מעל כל בני ברק לא יחסה את כל ההצללה שעשה יעקב אבינו לכבשים, במקום שנקרא סוכות, אטרקציה כיסה אותה. טוב, רבותיי, כל אחד שואל את עצמו אם ליעקב אבינו היה משעמם. אם אברהם אבינו לא עשה הצללה, והבל לא עשה הצללה, אף אחד לא עשה סוכות, מגיע יעקב אבינו, עמוד התורה, ועושה סוכות, עושה הצללה, מה קרה? מה דחוף לך לעשות הצללה? הסתדרו עד עכשיו בבית של לבן בלי הצללה, מה קרה עכשיו שפתאום עושים הצללה? מה מונחת? למה אני מתעסק בנושא הזה? בגלל פשוט מאוד, בגלל שאתה רואה שהחג הזה נקרא סוכות, נקרא על שמו של יעקב אבינו, ויעקב עשה סוכות, והיא ולא בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. השאלה, מה החיבור שיש בין סוכות לבין בן יעקב אבינו? מה רבנו? מאיפה כבודו לוקח שכולם עשו? אתה מזכיר לי את המורה שלי, כתוב היה קם וילך אצל עשיו, סימן שהוא קם ולא בירד ברכת המזון, זה פשוט. אם היה זה היה כתוב שהיה ברכת המזון. אנחנו, אין לנו פשוט, אלא אם כן אנחנו רואים מה שכתוב, כך לימדונו רבותינו, לא כתוב, לא היה. כך לימדונו רבותינו, כתוב, אז כך כתוב, אברהם אבינו ויעש אברהם הצללה לכבשים. לא כתוב, אז לא היה הצללה. אם כתוב ויעקב אבינו ועשה לו בית, הוא גר בבית ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרה שהמקום הוא סוכות. אתה יכול להגיד כמה פירושים סביב העניין הזה. שכתוב בתרגום שהוא בנה בית לא לעצמו, למה הוא בנה בית? כתוב בתרגום שהוא עשה בית מדרש, כך כתוב. בית מדרש הוא בנה בית, אבל המקנה הוא לצרכים שלו, אז הוא עשה סוכות. אתה יכול ללכת עם הפירוש הזה והכל נחמד. אז המקנה שלו, לו ולילדים וזה, לבית מדרש הוא עשה בית של אבן. כך כותב התרגום, אבל לעצמו הוא עשה קניין הרי. באמת לך שיעקב אבינו הביל את חיי העולם הזה, זה פירוש שכתוב בתרגום ולומר. אבל מה לעשות, שורך חיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, כותב, יעקב אבינו הראשון שעשה הצללה לבעלי חיים. זה לשון אורך חיים הקדוש. לא, ואיבן לו בית, הוא קנה, הוא עשה לעצמו בית, אבל הוא גם טיפל בכבשים. בדרך כלל, בני אדם שדואגים לעצמם בית, הם לא דואגים לכבשים. הם דואגים לבית שלהם, זה הדאגה. הוא גם דאג לכבשים, זה היה אטרקציה, ולכן קרה למקום הזה סוכות. אני רוצה בעזרת השם קצת לבאר הזה, אני לא הייתי מתעכב על זה, אלמלא ראיתי שהשם משמואל בונה על הדבר הזה יסוד נפלא, ואני רוצה לשתף אתכם בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, ביסוד הזה. אנחנו ברוך השם נמצאים היום ביום השלישי של חג הסוכות, היום קצת גירשו אותנו מהסוכה, הקדוש ברוך הוא קצת הוריד עלינו גשם, לא, אני לא יודע, אני לא הייתי פה הרבה זמן בבני ברק, יצאתי על הבוקר, אבל ירד קצת גשם גם בלילה, ב-1:30 ירד, ב-2 ירד גשם, ירד, אבל לא לקח הרבה זמן, זה כמה דקות והפסיק, אז אפילו לא הספקתי לפנות את הסוכה וכבר הפסיק, חזרנו בחזרה, אבל בבוקר אמרו לי, היה פה שיטפונות, ברוך השם, ירד גשם, אבל ברוך השם, סייעתא דשמיא, קצת, הקדוש ברוך הוא רצה עוד שנתפלל קצת, שהקדוש ברוך הוא לא יזרוק אותנו מהסוכה ויאפשר לנו לשבת בסוכה, כי ידוע על כולם מה שחזל ממשילים את המשל הזה, למשל לעבד שבא למזוג כוס לרבו ורבו שפך לו קיתון על פניו. זה ביום הראשון. כן, יש מחלוקת אם זה ביום הראשון או בכל הימים. בוא נלך כדבריך, זה ביום הראשון, אז זה בסדר גמור. אז אנחנו רגועים והכל בסדר גמור. טוב, בוא אני רוצה ברשותכם ללמוד את הנושא בסייעתא דשמיא. אנחנו יושבים בסוכה בגלל בט"ו בתשרי, כי הקדוש ברוך הוא אמר ב-15 לחודש השביעי צריך לשבת בסוכה. לפני שאני נכנס לסוגיה, אני רוצה לעמוד על הערה, אני לא בטוח שאני אגיע ליישב אותה, אבל סתם הערה שהתעוררה לי בסייעתא דשמיא. כשאתה פותח את התורה בפרשת אמור, התורה מדברת בראש ובראשונה לפני סוכות, התורה מדברת על מצוות ארבעה מינים. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עץ אבות וערבי נחל.
ואחרי זה אומרת התורה, בסוכות ישבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. מה יותר חשוב? סוכה או ארבעת המינים? אתה חושב סוכה? למה אתה חושב סוכה? למה אתה לא בטוח סוכה? כן, אבל אני שואל, למה אתה רק חושב? למה אתה לא בטוח בזה? אתה אומר, ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה, את יום חג הסוכות הזה, אתה לא אומר יום ארבעת המינים הזה, אתה אומר חג הסוכות, החג הזה סוכות, הוא נקרא על שם סוכה, אז זה השם שלו, הסוכה. חוץ מזה שסוכה זה שבעה ימים, ונטילת ארבע מינים זה רק שישה ימים. אין לנו אפשרות, אין בית המקדש היום, אנחנו רק מקיימים את זה מקסימום שישה ימים, אין לנו אפשרות יותר, חל בשבת, שבת יש באמצע, אז באמת לנו רק שישה ימים. כן, כן. ואם לא היו עושים אותה עם כל הגוף? מצוות אכילת קורבן פסח, אתה עושה עם כל הגוף? לא. מה יותר חשוב, אכילת קורבן פסח או ישיבה בסוכה? אתה לא אוכל קורבן פסח, מה הדין? מה העונש? אתה לא יושב בסוכה, מה העונש? אתה לא משווה אחד לשני. אתה עושה את זה עם כל הגוף, זה מצווה יפה. ארץ ישראל, סוכה ומקווה. שלושה מצוות שאתה עושה אותם עם כל הגוף. זה השלושה מצוות. הכל נכון, הכל בסדר גמור. אני שואל אבל מבחינת התורה, מה המצווה יותר חשובה? סוכה או ארבעת המינים? ודאי שסוכה עדיף. החג הזה נקרא סוכות על שם הסוכה. קיבלנו מתנה נוספת, ארבעת המינים. זה מה שקיבלנו מתנה נוספת. הסוכה זה הדבר המרכזי. אז למה התורה פותחת בארבעת המינים? אז למה התורה פותחת בארבעת המינים? ולקחתם לכם ביום הראשון, אם אתה פותח את זה ראשון, משמע שמה? שזה הדבר החשוב ביותר, והשאלה למה אתה פותח בזה. קודם תכתוב בסוכות ישבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, והוציא אותם מארץ מצרים, ואחרי שגמרת עם זה, אתה יכול לכתוב, אחר כך, תכתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון, א' כל אתה יודע שיש סוכות, וזה שבעה ימים, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי סדר. והתורה הקדימה לכתוב את ארבעת המינים, עוד לפני שהתורה מדברת איתנו, על הישיבה בסוכה, וזה לא כך היה צריך להיות. זה השאלה. ולכן אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, אני מקווה שבעזרת השם נספיק להגיע גם לזה, נראה עד כמה ידינו משגת בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הדברים, בוא נלמד בצוותא. מדוע ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא לשבת בסוכה? אומרת התורה, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. כדי שנזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים, לכן אנחנו יושבים בסוכות. מחלוקת רבי אליעזר ורבי עקיבא, רבי אליעזר אומר זכר לענני כבוד, רבי עקיבא אומר סוכות ממש. טוב, הכל ידוע, גמרא, סוכה, דף י' א' עמוד ב'. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד מאוד פשוטה. למה נקבע תאריך בתדווה וחודש תשרי? הקדוש ברוך הוא יכל לקבוע את התאריך הזה בכל חודש מחודשי השנה, חוץ מהחורף. בחורף לא נעים לשבת בסוכה כי יורד גשם. אבל בניסן, באייר, בסיוון, בתמוז, באב, באלול, בתשרי, זה הימים שיכלנו לשבת, עד זין מרחשוון יכלנו לשבת בסוכה. למה הקדוש ברוך הוא קבע דווקא את התאריך הזה, תתווה בחודש תשרי, לישיבה בסוכה? מה קרה? מה יש עכשיו? אני רוצה להתקן אתכם עדכון ממדרש פרשת פנחס. אמר רבי לוי, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא בתוכניתו המקורית הייתה שכל חודש משבעת חודשי הקיץ וכל חודש יהיה חג. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. כיוון שחטאו ישראל בעגל נדחו כל המועדים לתשרי. אז מה הייתה התוכנית המקורית? שחודש אלול אז אנחנו נשב בסוכה, בחודש אלול נשב בסוכה. זה היה התוכנית של הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, כיוון שחטאו ישראל בעגל, נדחה כל המועדים עברו לתשרי. אז יום הזיכרון עבר ליום ראש השנה, באלף בתשרי, יום הכיפורים עבר מתשעה באב, עבר לעשירי בתשרי, חג הסוכות עבר מתתווה בחודש אלול לתתווה בחודש ישרי. כל המועדים זזו. זה התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא, כך אומר רב לוי במדרש בפרשת פנחס. רבותיי, ראיות מפורשות מפסוקים בתורה, מעניין שרבי לוי לא מביא את זה, אבל בספר שנקרא קנה חוכמה, הוא כותב ראיה יפהפייה. מה ראיה?
תפתח את התורה בפרשת משפטים, שם התורה מדברת על חג הסוכות, בכלל לא מוכר חג הסוכות. מה כתוב? וחג העסיף בצאת השנה. יהיה חג, איך קוראים לחג הזה? חג העסיף. באוספך את גורנך, אתה אוסף את הכל מהשדה, יש לך חג, איך קוראים לחג הזה? חג העסיף. מתי יהיה חג העסיף? בצאת השנה. מתי זה צאת השנה? איזה חודש מסיים את השנה? חודש אלול. זה החודש שכתוב בתורה בפרשת משפטים. בפרשת תתיסה אומרת התורה וחג העסיף, אתה יודע מתי יהיה חג העסיף? בתחילת השנה, תקופת השנה, כותב רש"י תחילת השנה. אז בפרשת משפטים כתוב שחג העסיף יהיה מתי? בסוף השנה. וכאן כתוב מתי יהיה? בתחילת השנה. אז תחליט, זה התחלה או סוף? מה התשובה? פרשת משפטים זה לפני חטא העגל, פרשת תתיסה זה אחרי חטא העגל, וכאן השתנו הדברים אחד מן השני. מה השתנה? בפרשת משפטים היה אמור להיות חג הסוכות, מתי? בצאת השנה. מתי זה צאת השנה? בחודש אלול. בפרשת כי תישא זה כבר אחרי חטא העגל, אומר הקדוש ברוך הוא, יזזתי את כל החגים, וחג הסוכות יהיה לכם בתחילת השנה, תדווה בחודש. בא גאון מבינה ושואל, למה תדווה בחודש? מה מונח כאן בתדווה בחודש? למה אנחנו נמצאים בתאריך הזה? כך שואל הגאון מבינה. את השאלה הזאת מביא עבודת הגרשוני, אחיין של הגאון מבינה בפירושו לשיר השירים, מביא את הפירוש הזה. בוא נראה כאן דבר יפה מאוד שאומר הספר עבודת הגרשוני. ברגע שעם ישראל עשה את העגל, הסתלקו ענני הכבוד. באותו רגע שעשו את העגל, הקדוש ברוך הוא סילק את ענני הכבוד. למה? כי מי שעשה את הארון, את ענני הכבוד היה בזכותו של אהרון הכהן. ברגע שהוא עשה את העגל, הלכו ענני הכבוד. כמה ימים לא היה לנו סוכה? בין 85 ל-87 ימים. תלוי אם היה שנה מעוברת, אם היה חודש מעובר אז, או לא חודש מעובר. 17 בתמוז השתלקו ענני הכבוד. אומר הגאון מווילנה, ביום הכיפורים חזר משה רבינו והביא מחילה לעם ישראל על חטא העגל, והביא מחילה על חטא העגל, ועם ישראל נצטווה ביום י' בחודש תשרי, כמו שנאמר בפסוק, ויקל משה את כל עדת ישראל. מתי הקיל אותם? אומר רש"י, למחרת יום הכיפורים היה, אז הוא הקיל אותם וציווה אותם להביא תרומות למלאכת המשכן. פרשת תרומה נאמרה להם אז, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב, הכסף ונחושת, חלד וארגמן, תולעת שני, אורות אלים ודמים, אורות חשים ועצי שיטים, שמן למאור, וסמים לשמן המשרה, ולקטורת הסמים. 15 פריטים נתן כאן הקדוש ברוך הוא, צריכים להביא למלאכת המשכן. יומיים הביאו תרומות לכל מלאכת המשכן, יומיים, שנאמר, הם הביאו לעבוד נדבה, בבוקר, בבוקר, בשני בקרים הביאו תרומות למלאכת המשכן. יפה מאוד. זה היה י"ב י"ג. בי"ד העביר משה רבינו קול במחנה לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן, והמלאכה הייתה דיים ויותר, יש רזרבות לא להביא יותר מלאכת המשכן. אומר הגאון מווילנה, הוא ביום תתוו לחודש, תתוו לחודש, מסר משה רבינו לעושה המלאכה לעסוק במלאכת המשכן, וברגע שהוא מסר להם לעסוק במלאכת המשכן חזרו ענני הכבוד. מתי? תדווה בחודש, לכן אנחנו יושבים בתאריך הזה. עד כאן הדברים שכותב הגאון מווילנה. על פי זה גם מתרצת שאלתו הידועה של אדוננו החידה בספרו, בכמה מקומות בספרו, ששואל למה לא עושים זכר למן ולבאר? למה אתה לא עושה זכר? הרי המן והבאר והעננים היה אותו דבר. המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, והעננים בזכותו של אהרון. למה אתה עושה זכר רק לעננים? אז הרב חידה כותב, שהיות ומהמן והבאר נהנו גם הערב רב, אז לכן הוא אומר, אנחנו לא עושים לזה זכר. אבל ענני כבוד שהיה אקסטרה רק לעם ישראל, רק עם ישראל נהנו, כי הערב רב היו מחוץ לעננים, אז הוא אומר, זה אתה עושה זכר, כי זה היה מתנה לעם ישראל, אקסטרה להם עם ישראל. עד כאן הדברים שכותב החידה. על פי הגאון מווילנה, יש לנו פשט חדש. הבאר והמן מעולם לא פסקו, הם כל הזמן עבדו, לא היה הפסקה. מהרגע שהתחיל המן עד שמת משה רבינו, בשנה האחרונה לצאתם מארץ מצרים וכניסתם לארץ ישראל, היה מן. ממתי? מתתווה בחודש אייר, נגמר החררה שיוצאים ממצרים מזון ל-60 סעודות, נגמר, התחיל לרדת מן. לפי החתם סופר זה ירד בי"ח בחודש אייר. לא משנה, הוא אומר של"ג בעומר זה הזמן שבו ירד המן. אבל על פי אנחנו יודעים היה מזון ל-60 סעודות, כעבור חודש זה נגמר, ואם זה נגמר אנחנו עכשיו אוכלים, אכלנו מן עד שנכנסנו לארץ ישראל. נפלא ביותר. הבאר
גם היא לא פסקה, מהרגע שהתחילה הבעירה של מרים, לא פסקה. מתי היא פסקה? יום אחד היא פסקה. מתי שמת, נפטרה מרים הנביאה. ברגע שמרים הנביאה נפטרה, הקדוש ברוך הוא עצר את הבאר, כדי שידעו כולם מה הזכות שיש למרים הנביאה, כי אף אחד לא ידע להעריך את גדלותה של האישה הזאת, שהמן היה שהבאר היה בזכותה. זה נעלם. העננים, אומר הגאון מבינה, הדבר היחידי שנעלם מעם ישראל. מ-17 בתמוז עד תתווה וחודש ישראל לא היה עננים. 85 ימים, גימטריה סוכה, סמך חפי, 85 ימים לא היה לנו ענני כבוד. חזרו בחזרה בתתווה, לכן יושבים בתתווה. עד כאן הדברים שכותב הגאון מבינה, תירוץ יפה מאוד. טוב, ברוך אתה אדוינו אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבותיי, בוא נלך הלאה ונראה כאן דבר מאוד מאוד יפה בסייעתא דשמיא. למה הקדוש ברוך הוא סידר חג הסוכות מיד לאחר יום הכיפורים? בא המדרש פרשת אמור, שואל שאלה. בחג הסוכות נאמר שלוש פעמים שמחה. שלוש פעמים שמחה, ושמחת בחגיך והיית בשר שמח. חז"ל מונים שלוש מקומות שנאמר שמחה בחג הסוכות. בחג הפסח בכלל לא נאמר שמחה. בחג השבועות נאמר פעם אחת שמחה, בסוכות שלוש פעמים. שואל המדרש ילקוט שמעוני פרשת אמור, למה שלוש פעמים נאמר שם שמחה? על איזה רקע נאמר שם שמחה? מה התשובה שאומרים חז"ל? בגלל שבפסח לא נאמר שמחה, כי בפסח נידונים על התבואה. והרוב האנשים היו באותו דור, היו חקלאים. היה להם תבואה, אף אחד לא ידע אם התבואה הצליחה או התבואה לא הצליחה. אז אנשים היו בלחץ. ברגע שהגיע חג הקציר, מתי זה? בחג השבועות. אז ברוך השם התבואה הצליחה, אם התבואה הצליחה, אז הייתה להם שמחה. לכן בחג השבועות נאמר פעם אחת שמחה. ולמה לא פעמיים? כי אנחנו נמצאים לפני הזמן של הפירות. ובחג העשרת נידונים על פירות האילן. ואתה לא יודע אם הענבים הצליחו, השסק הצליח, הקיבי הצליח, אתה לא יודע, הפרסקים, אין לך עדיין מידע. ברגע שמגיע חג הסוכות, וברוך השם התבואה הצליחה, וברוך השם גם הצליחו כל הפירות, ועכשיו אתה מכניס הכל הביתה, זה חג האסיף, אז יש לך פעמיים שמחה, אחד על התבואה ואחד על הפירות. מה השלישי? אומר המדרש על מחילת עוונות של יום הכיפורים. ברוך השם, אנחנו לא יודעים, אבל זה מה שחז"ל מגלים לנו. אם אתה רואה בן אדם בדיכאון, תדע, יש לו מלא עבירות. אם הוא לא היה לו עבירות, הוא היה בשמחה. ככה אמר רבי נחמן, מחר זה ההילולה שלו, נכון? הלילה. מצווה גדולה, מה? הלילה. כן, הלילה, בעזרת השם, מצווה גדולה. להיות בשמחה תמיד, אתה לא יכול להיות בשמחה תמיד אם אתה לא, יש לך עבירות, כי עוונותיכם היו מבדילים בין השם וביניכם. מה יוצר שמחה? אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא ביחד, אתה שמח, מה? כי בשמיים זה שמחה, עוז וחדווה. הגמרא במסכת תענית מספרת, בטח אתם מכירים את הסיפור, היה יהודי טוב, היה לו דוכן בשוק של לפת, אתם יודעים איך קוראים לך היהודי הזה? רבי ברוקה, כך קראו לו, רבי ברוקה, היה לו דוכן בשוק של לפת. מי היה בא לבקר אותו תמיד בשוק של לפת? מי היה מבקר אותו? לא מס הכנסה. אליהו הנביא בא לבקר אותו. אליהו הנביא השכיח גבי, אומרת הגמרא, בא לבקר אותו. יום אחד שואל אותו, רבי ברוקה את אליהו הנביא, תעשה טובה, תסתכל בשוק, תראה אם יש פה מישהו שהוא בן עולם הבא. כך הוא שואל אותו, תסתכל בשוק, תראה אם הוא מישהו בן עולם הבא. נסתכל סביב סביב, אומר, או, הנה, שם אני רואה אחד, הנה, הוא, זה שרץ שמה, זה בין עולם הבא. רץ אחריו רבי ברוק, אומר, סליחה, אדוני, סליחה. אומר, שמה חבר, אין לי זמן עכשיו, אני מהר לאיזשהו מקום, מה אתה צריך? אומר, רוצה לשאול לך משהו. אומר, מחר בחמש אני עובר פה, אותו דבר, אני גומר את העבודה, בחמש, אני אענה לך מה שאתה רוצה, עכשיו אני ממהר, סליחה, אני ממהר. יופי, רץ, יפה מאוד. למחרת בחמש, מחכה לו רבי ברוק, רואה אותו בדיוק עובר, שואל אותו, סליחה, אני יכול לשאול לך מה אתה עושה? כן, למה לא? הוא עובד בשבס. אתם יודעים מה זה שבס? שירות בתי הסוהר. יופי, מה עושה בשבס? יש בית סוהר מעורב ליהודים וגויים, וגם מעורב לגברים נשים, והוא אחראי על הסדר בבית הסוהר. יפה מאוד. אז הוא מונע שם שלא יהיה בעיות של צניעות וזה, הוא אחראי על בית הסוהר. טוב, שואל אותו, תגיד, למה אתה לבוש בבגדים של גוי? היה לבוש בבגדים של גוי, כמו, אמר לו פשוט מאוד, כדי שלא ידעו שאני יהודי. ומה אכפת לך שידעו שאני יהודי? אומר, לא, יש בכלא הרבה שרים והרבה חברי כנסת. והחברים שלהם באים לבקר אותם, השרים באים לבקר אותם, אתם מכירים את הסיפור, שפעם היה שר אוצר,
שהלך פעם עם הצוות בין משרדי לראות מה צריך לטפל. קיצור, הוא בא לאוניברסיטה אחת, אמרו לו שצריכים עוד בניין, יש ריבוי תלמידים באופן מיוחד. הוא אומר לעוזר שלו, תרשום דרישה לעוד בניין באוניברסיטה. קיצור, רושם לו דרישה וכמובן. הלכו לבית חולים, אמרו לו, שמע, צריכים פה עוד בניין, לא מספיק, יש המון חולים. אומר, תרשום בבקשה, חולים, צריך בית חולים להוציף עוד חדרים. הוא כותב בסוגריים, אומר, תכתוב בסוגריים, לביצוע דחוף. יופי. אחרי זה מגיעים לבית כלא, הוא אומר, כאן צריכים עוד שתי בניינים, יש דרישה, יש המון עצירים שרוצים להיכנס. אומר, בבקשה, תרשום שירות בתי הסוהר, דרישה לכמה בניינים. אומר, זה לביצוע מיידי. כך אומר, מיידי, לא דחוף, מיידי. העוזר שלו נכנס לאוטו, אומר לו, סליחה אדוני השר, אוניברסיטה כתבת רק שיש דרישה. בבית חולים כתבת דרישה לטיפול, כאן כתבת בית כלא מיידי. אומר, תשמע, לאוניברסיטה אין סיכוי בחיים שאני אגיע, לא דחוף הבניין. אומר, בית חולים, יש סיכוי שאני אגיע, טוב שיש שם בניין חדש. אומר, לכלא, יש יותר סיכוי שאני אגיע, אז בקשה לביצוע מיידי, הוא אומר. לכן הוא אומר, זה תעשה במיידי. אומר הגמרא, היה שם שרים וחבר כנסת, אומר, תשמע, אני יושב שם ואני שומע שהם מדברים כל מיני תוכניות מה לעשות ליהודים, ואני רץ לחכמים ואני אומר להם, תשמע, אתמול השרים החליטו שהבג"ץ יכפה על כולם לישון בבתים ולא בסוכות. מה תעשינו? רצתי לרבנים, והרבנים עשו תפילה וביטלו את הגזרה. לכן רצתי אתמול, כי היה להם גזרה חדשה שרצו להשית על היהודים, נפלא ביותר. יופי, אז עכשיו הוא יודע מי בן עולם הבא. אחרי כמה ימים מגיע אליו עוד פעם אליהו הנביא, שואל אותו רבי ברוקה, כבוד הרב, איפה, מי עוד בן עולם הבא? הוא מראה לו שתיים שם הולכים, אתה רואה את השתיים האלה, שני חברים הולכים, אלה בני עולם הבא. הוא ניגש אליהם ואומר, סליחה, אני יכול לשאול שאלה? וכן בבקשה, אתם משירות בתי הסוהר? הוא חשב שרק מי שבשירות בתי הסוהר הוא בן עולם הבא. אמרו לו, לא, אנחנו אנשים מסמכים. אינשי בדוחי ענן, אנחנו אנשים עושים מסמכים, יש מצב, הוא חשב, רואים אחד בדיכאון, אנחנו מסמכים אותו, וזהו, מוצאים אותו מדיכאון. רבותיי, מה זה קשור אחד שמשמח מישהו, למה הוא בן עולם הבא? ראיתי פעם אחד המפרשים שם, שהסיבה היא כיוון שבעולם הבא שם כולם שמחים. עולם הבא, לא מדבר על הג'הנם, אני מדבר על הגן עדן. שם כולם שמחים, עוז וחדווה ממקומו, נמצאים ליד הקדוש ברוך הוא, כולם שמחים, והאנשים האלה הם אינשי בדוחי, הם כל הזמן שמחים, מי ששמח כל הזמן, אז הם בני עולם הבא, גם בעולם הזה, כי הם אנשים שמחים. מה מונע מאיתנו לשמוח? אתם יודעים מה מונע מאיתנו לשמוח? אומרים חז"ל, עבירות מונעות אותנו משמחה. אדם שאין לו עבירות, תמיד שמח. שמח, למה? ברוך השם חובר לקדוש ברוך הוא כל היום, אין לו עבירות שיוצרות חי, אין לו מסננת שמבדילה אותו מהקדוש ברוך הוא, אז הוא כל הזמן בשמחה. אם אמרו בשמחה, ברוך השם, הכל בסדר, הוא לפני הקדוש ברוך הוא כל הזמן. לכן, ברגע שבן אדם יש לו עבירות, כי אבונותיכם היו מבדילים, בין השם וביניכם, יוצרות חי. אם הם יוצרות חי, זאת אומרת, זאת הסיבה שאתה בדיכאון. ילדים תמיד בשמחה. ראית פעם ילד בדיכאון? תמיד ילדים בשמחה. למה הם בשמחה? אין להם עבירות. אם אין להם עבירות, אז הכל הם בשמחה. ילד קטן בגיל 3, תמיד מבסוט, אתה מביא לו, שמח, אתה עושה לו טיק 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 ככה, והוא מיד מחייך מאוזן לאוזן. המבוגר, אתה עושה לו ככה, הוא אומר, מה מצחיק אותך? מה קרה? כל טוב, מה? אתה אומר לו, אתה מנסה להגיד לו משהו, אומר, מה אתה צוחק, מה קרה? ילד, תמיד מבסוט, הכל טוב. למה? הוא נמצא כל הזמן בשמחה, זה מילא האווירה שלו טובה. עד כאן הדברים שלנו, רבותיי. במילא במהלך השנה יש לנו עוונות. אם יש לנו עוונות, אז העוונות האלה יוצרות חי. לכן אומרת הגמרא, חתן מוכלים לו. למה? מה? אתה חושב שמלך הוא בשמחה? למה חתן מוכלים לו הכל עוונותיו? כי חתן מצווה לשמח את אשתו, נכון? ושימח את אשתו. איך הוא ישמח את אשתו אם הוא בדיכאון? למה הוא בדיכאון? כי יש לו עבירות שהביא אותו מהבית. נו, אז איך אתה משחרר אותו מזה? איך משחררים אותו? חתן מוכלים לו על כל עוונותיו, מוכלים לו על כל עוונותיו. אז גמרנו, אז עכשיו אין לו מה להיות בדיכאון. יכול בדיכאון, יכול לשמח את אשתו. יפה מאוד. אז לאט לאט מה קורה? עובר עבירות, אז הוא שום נהיה בדיכאון, אבל גם היא עוברת, אז יש מה שנקרא, יש... אבל בהתחלה הוא צריך לשמח אותה, זה המצווה. זאת אומרת שאתה נמצא בלי עבירות, אתה בשמחה. אומרים חז"ל, שלוש פעמים ושמחת יש לך בחג הסוכות, אחד כי התבואה הצליחה, שתיים כי הפירות הצליחו, שלוש כי מוכנים לך על העוונות, נפלא ביותר. אז אנחנו נמצאים אחרי מחילת עוונות, ולכן כולנו שמחים, ברוך השם, אני מקווה שאתם גם שמחים, נכון?
מאיפה אני יודע שאתם שמחים? ושמחת בחגך והיית שמח, ושמחת בחגך והיית שמח. La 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 la. רבותיי, אנחנו נמצאים בסוכה, כי בסוכה צריכים להיות בשמחה, חג שמח, צריכים להיות בשמחה, יש מחילת עוונות. מצאתי דבר פלא, פלא פלאי פלאות. רבותיי, תשמעו, דבר נפלא, למה אנחנו נמצאים בסוכה? אני אומר את זה בשפה שלי, הדברים כתובים בזוהר הקדוש, אני אומר את זה בשפה שלי. מלכותא דארעא מעין מלכותא דשמיא. מלכותא דשמיא מעין מלכותא דארעא. כלומר, לא שאני מדמה חס וחלילה את בתי המשפט פה ובית משפט של מעלה. חס וחלילה לא דמיון, אפילו לא שמש של דמיון. פה 15 הגמדים האלה, שחושבים להניג את המדינה ביחד עם היושב ראש שלהם שהוא גן חיות בפני עצמו, אז צריך לדעת שלא אין דמיון, לא כמו ולא כאילו. אני אבל רוצה להשתמש באיזשהו רעיון של לקוח ממערכת המשפט. מה קורה? בן אדם, תפסו אותו בעבירה מסוימת. תפסו אותו בעבירה מסוימת, לא משנה מה העבירה, תפסו אותו. והוא יושב עכשיו למשפט, הפרקליטות, הכינה חבילה של תיקים, חבילה של תיקים, הפרקליטות מכינה, יפה מאוד. המשפט מתנהל 3 שנים בפני 3 שופטים, 3 שופטים, יפה מאוד. נגמר 3 שנים ויש סיכום של הקטגוריה, סיכום של הסנגוריה, השופטים מבקשים 2 הפסקה ויש הקראת הדין. השופטים מודיעים בזאת, כי 2 מתוך 3 שופטים החליטו לזכות אותו ודאי. מאשמה, ודאי, לא השעה מחמת הספק, ודאי. השלישי אומר שהוא מסתפק. היות והוא מסתפק, הוא לא בטוח אם העבירה הייתה או לא, וגם אם הייתה, הוא לא זכאי, הוא לא משחרר אותו זכאי, אבל הוא אומר, בהכרעת הרוב יצא זכאי. אז מה מכריזים? הוא זכאי, הוא חושב יופי, הוא זכאי. יוצא החוץ לבית משפט, הילדים שלו לוקחים אותו על הכתפיים, והם לוקחים את העורך דין גם כן, ורוקדים, והכל בסדר גמור. יפה, הכל בסדר. מה קורה אם הפרקליטות חוזרת בחזרה למשרד? אומרים, תשמע, לא ייתכן שהוציאו אותו זכאי, לא ייתכן. עושים ערעור. שמעתם? ערעור. מה? לוקחים אותו לגמדים. כן, גמדים אחרים אבל. מחליפים לו את הגמדים, לוקחים גמדים אחרים, ועושים דיון חדש, עוד פעם הטיעונים, ימינה, שמאלה, וגם הם, יפה מאוד. לזה קוראים ערעור על זיכוי בבית משפט, לזה קוראים ערעור. חס וחלילה לא מדמה בכלל, אין דמיון, אין שום דבר. אבל פשוט כדי להעביר את העניין, ערעור, אז לכן הוא משתמש בטרמינולוגיה הזאת, יש ערעור לבית משפט, יפה. מה קורה אם מרשיעים אותו? מרשיעים אותו, גם הסנגוריה יכולה לבקש ערעור. אומרים רבותיי, אני לא חומרת העונש, זה לא נכון, לא זה. השאלה אם זה כדאי לעשות, לא כדאי לעשות, זה כבר שאלות שהעורך דיני מתעצב כזה. אני רוצה לומר לכם דבר שמצאתי בדברי הזוהר, ואני פשוט רוצה לפשט את זה בלשון שלנו. אנחנו בשבוע שעבר, והיום הזה, אני רוצה להזכיר לכם, היה יום כיפור. זה נראה לכם לפני 6.5 שנים, אבל זה היה בשבוע שעבר ביום שני, היה יום הכיפורים. בשעה כזאת, רוב המקומות גמרו כבר מוסף, מי שלא מתפלל ותיקין, מי שגמר ותיקין גמר כבר ב-12, 12 וחצי, ועכשיו כבר מגיעים לתפילת מנחה, התחיל ב-3, יפה מאוד. יום הכיפורים נגמר, ברוך השם, דפקנו על החזה, כמה פעמים דפקנו על החזה? ספרתם? 26 פעם. מה 26 פעם? בידועים. 26 בידועים? או 26 ויעבור? ויעבור. ויעבור יש 26. וידועים, אשמנו, בגדנו. מה, למה אלף? מה קרה? מה אתה? דפקת כנראה בשביל כל המשפחה. טוב, בקיצור. יש 10 פעמים אשמנו, בגדנו. 10 פעמים. זה 240.
מה פשוט? 240, תספור, יש שם 24. אלא אם כן זה אצלך לא, יש מספר נוסף. אצלנו יש 24. טוב, אז יש 24. יש 22 אותיות, ובתף יש עוד 2. אז יש לך 24, זה מה שיש. החטא יש לך על חטא. אני לא יודע כמה יש אצל הספרדים, לא בדקתי, אצל בני דות המזרח. אצל אשכנזים זה מכל אות יש פעמיים. אז אם יש לך 24, אז יש לך שם פעמיים, זה 48, יפה מאוד. אז יש לך 10 וידועים ו-10 פעמים על חטא. אז יש לך כמה? 440 פלוס 240. 680 פעם. תח, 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 במפורט יוסף. יפה מאוד. נו, בסייעת הדשמיה. אז דפקנו על החזה 680 פעם, ברוך השם, והגענו, גם צמנו, ברוך השם, 25 שעות, וגם היינו על הרצפה, עשינו קוירים, ברוך השם, השתחווינו, וכך כביכול הכהן הגדול, אומר, שומעים את השם המפורש שיוצא מפי כהן גדול, קוראים ומשתחווים ונופלים אבניהם, ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לא ידעתי שהבלדים, לא ידעתי, אמר לי, זה תימני אחד שבלדים לא עושים קוירים, לא עושים משתחווים. זהו, חידוש גדול, היה לי השנה ביום כיפור, בלדים לא עושים קוירים. ידעתם מזה? לא. ככה אמר לי אחד בלדי ביום כיפור. לא עושים קוירים וגם לא עושים תשליך. תשליך גם לא. ככה אמר לי, תימני בלדי ביום כיפור. טוב. מה? לא, זה לא קשור, לא קשור לחטאים. הם לא נוהגים את המנהג הזה. הם לא נוהגים את המנהג. טוב. בכל אופן, השמים הם דומרים לספרדים, הם עושים את המנהגים של הספרדים, אז הם כן עושים את זה. טוב, למה אני מביא לכם את זה? גמרנו את יום כיפור, ברוך השם, תפילת נעילה, חותמנו, קדוש ברוך הוא בעזרת השם חתם את כולנו לשנה טובה ומתוקה, כל הבקשות שלנו אושרו בו זמנית, חותמנו בספר פנסה וחכלה, פרסנו בספר זכויות, סליחה מחילה, הכל הקדוש ברוך הוא חתם, יצא לדרך, זהו, פסיקה. רבותיי, תראו הלכה בשולחן ערוך, יצאת מיום כיפור, אומר לך שולחן ערוך, בבקשה, תתחיל לבנות את הסוכה. למה? למה צריך לבנות את הסוכה? הבנתי. אז תעשה שילוח הקן, תן שקל לצדקה. תעזור לאשתך לעשות ספונג'ה, זה גם חיל אל חיל. תעזור לאשת חיל לעשות חיל. למה צריך לבנות דווקא סוכה? מה הקשר בבניית הסוכה לבין יום כיפור? משמע... אם התחייבנו גלות. הבנתי, אבל אתה יכול להצליח את זה גם 3 ימים אחרי יום כיפור. למה זה צריך להיות אחרי יום כיפור? יצאת, אתה דבר ראשון עושה מצווה, חסר מצוות? בבקשה, תיתן צדקה, שקל, כאשר קופת העיר הם עובדים מיד בצאת החג, 1-800-3-9-4-7-4-7, תגיד רבותיי, יצאתי מכיפור, בבקשה, 360 שקל, להצלחת כל העם ישראל. בראבו, הכל בסדר גמור, עשית מחיל אל 360 חילות בבת אחת. והכל בסדר גמור, מה קרה? חוץ מזה, למחרת בבוקר, אומר השולחן ערוך, תקום מוקדם בבוקר, אל תשען עד 10, תקום מוקדם בבוקר, גם המניין של 7, מחרת יום הכיפורים מתחילים 6:50. אם אתה מתפלל בתיקין זה לא כך שייך, זה אותה שעה כל הזמן, אבל אם אתה מתפלל ב-7, תתחיל 6:50. למה? להראות מגמה של שיפור. לא הבנתי, מה זה, מה השיפור פה, מה קרה? על ההתחלה מצוות, מגמה של שיפור, מה זה, מה מונח כאן? זה קטרוג. איזה קטרוג? מגמת הכיפור זה, אני הולך הבית. אני בבית, מה זאת אומרת שאני הולך הבית? זאת אומרת, אתה חוזר לימי חול, נגיד, ברגע שברור שאתה ממשיך לעבוד אותו. לא, דענו אותה מראה שיש לך שיפורים. השתפרת, יש שינוי. השתפרת, לא אתה, מדבר אני. השתנית קצת, יופי. ראשון למיליון הבנות זה סוכות. אתה נדרש ממך לעשות את זה במוצאי סוכות ולמחרת סוכות. מה קרה? מה מונח כאן? שמה? כן, בהחלט. אז אני רוצה להוסיף לכם מה שכותב הזוהר. תשמעו דבר פלא. אומר הזוהר הקדוש, יש ערעור על הזיכוי על ידי מלאכים מקטרגים. המלאך המקטרג הכין 20 חבילות של עבירות. 20 חבילות. אבל מה? נכנס יום כיפור. ביום כיפור אין סנגורים ואין קטגורים. הקדוש ברוך הוא יושב לבד ביום כיפור. כתוב הערב והבוקר יום אחד, זה יומו של הקדוש ברוך הוא יושב לבד בדין, לבד. הוא יושב לבד בדין, אף אחד לא נמצא שם. כותב המשך חוכמה, אפשר לגשת בתפילת נעילה להשיג כפרה גם על האבון הכי חמור של חילול השם. כך כותב המשך חוכמה. אתה מגיע עכשיו, נגמר יום כיפור, אתה שומע בת קולך אכול בשמחה לחמך, שתי בלב טוב יניך, למחרת בבוקר באים המקטרגים, אומר ריבונו של עולם, ישרתי פה חבילה של 20 עבירות של זה וזה, איפה זה? אתה אומר, היה אתמול כיפור,
וואלה איך הבחור בחר, חבל על הזמן, השתחווה, אמר לי לא יהיה עוד פעם דבר, לקחתי את החברות, זרקתי אותן. מה זרקת? אתה יודע איזה תיק זה, חבל הזמן, איזה, ככה מוכת העבירות עשה. וריבון עושה, תראה איזה יופי, כבר עשה סוכה וכבר קם בבוקר מוקדם, הכל בסדר גמור. הפרקליטות, מה שנקרא המקטרגים, באים עכשיו לתבוע מה פתאום הקדוש ברוך הוא פסק את הפסק הזה. זה מה שהם באים לתבוע. ולכן רבותיי, יש ערעור מחודש על כל הפסיקה שהייתה ביום כיפור. מתי זה בא לדיון מחודש? אתם יודעים מתי זה בא לדיון מחודש? הושענא רבה. הושענא רבה, פותחים עוד פעם את התיקים. אומר, רגע, מה אמרת לי? מה אתה אמרת? פותחים הכל מחודש. לכן מה? אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, שנה סטטוס. אל תשאר באותו מצב. דבר ראשון, תבנה סוכה, תהיה איתי. שבעה ימים תהיה איתי. מה תרוויח שתהיה איתי? מי שנמצא איתי, מלאך מקטרג לא יכול לעשות לו כלום. למה? הוא נמצא תחת, איך אומרים? תחת הכנפיים שלי. מהכנפיים שלי לא סחבו עוד אף בן אדם החוצה. כי זה אני שומר עליו, הוא נמצא תחת כנפיי. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה סוכה, והסוכה נקרא בלשון הזוהר צילה. ומאמנותה, אתה נמצא בצילו של הקדוש ברוך הוא, שם אף אחד מלאך לא יכול לעשות לך כלום. ולכן אומרים לנו חז"ל, תשמע, הימים האלה לא תחשוב שגמרת את הדין. מה זאת אומרת לא גמרתי את הדין? אמר כך, הוא חתם כבר 5 חתימות. כן, אבל המקטרגים באים לערער. אומר, מה זה? מה פתאום נתת לו? מה פתאום חתמת לו? החתם סופר זכותו תגן עלינו, אמר, אני עברתי את ראש השנה מצוין, יום כיפור מצוין, נפלתי בו שנה רבה. ככה אמר החתם סופר, שמעתם? החתם סופר, אמרתי את ראש השנה מצוין, עברתי יום כיפור מצוין, נפלתי בו שנה רבה. כך כתוב. מה כתוב בחז"ל? שמי שמסתכל על הצל שלו בהושענא רבה יכול לראות מה היום? אז למה לא תמחוק את הסעיף מהשולחן ערוך? אני לא מנסה לראות, אבל זה סעיף בשולחן ערוך, לא אני אמרתי את זה. אני לא יודע, אני יודע שזה סעיף בשולחן ערוך. אני אעדכן את כל האנשים, אני אעדכן שלא, שיורידו את הסעיף הזה. בכל אופן, כתוב בזוהר שאתה יכול לראות מה נגזר עליך, אתה יכול לראות מה נעשה בו שנה רבה, אתה יכול לראות. הוא אומר היום לא, אבל בכל אופן, ככה כולנו יודעים את הדבר הזה. מתחיל דין חדש, ועם הדין החדש הזה, אתה יודע איך אתה יוצא, אם אתה נמצא בצילה דממנותה, ואתה מחובר איתו, אתה מוגן. כותב הרב נתן וייטפוגל בספר שלו. הגמרא במסכת בבא מציע דף פ"ו מספרת הגמרא שרבנו הקדוש הלך ברחוב, רבי יהודה הנשיא, בצד השני של המדרכה עבר שוחט עם עגל בדרך לשחיטה, והעגל ראה את רבנו הקדוש עם הגלימה היפה, חצה את הכביש שלו במעבר חצייה, ונכנס רבי יהודה הנשיא מתחת לחליפה. מתחת לחליפה. יפה מאוד. מה אמר לו רבי? לך, כי לכך נוצרת. באותו רגע גזרה על הגזרה. מה יש לו בגזרה? 13 שנים של איסורים. או שיניים, או שהיה לו אבן באותו מקום, כך אומרת הגמרא, לא יכל להתפנות. רבותיי, הוא לא עבר יום כיפור? הוא לא דפק 680 פעם. הלו, הוא לא עשה, בזמנים ההם לא היה. היה בזמנים ההם, אתה מעודכן. אז היה בזמנים ההם, אז הוא דפק. נו, אז למה לא נמחה לו? למה לא נמחה לו? מה התשובה? רבי, השאלה אם בכלל היה כאן עבירה. היה כאן עבירה? מה הוא אמר לו? לך כי לקחנו אותה, הוא לא נתן לו ביתה. כן, אבל מה הוא עשה? הוא אמר לו, לך כי לקחנו אותה. לא כך כתוב במשנה בגמרא בברכות? מה אומרת הגמרא בברכות? אדם, סוף אדם למיטה וסוף בהמה, כך אומרת הגמרא ברכות יוזי, אז זה התכלית של בהמה, להישחט. נכון, אלה מתנו לחיות לחיות, לא מסכימים עם זה, אבל זה התפקיד של הבהמה. ירדה לעולם, השור שמח שהוא נאכל על ידי צדיקים, שצדיק אוכל ממנו, הוא נהנה מאוד מזה, זה התיקון הכי גדול שלו שיש. רבותיי, אז מה התביעה שיש על רבי? מה התביעה שיש עליו? חוץ מזה, הוא עשה יום כיפור,
יום כיפור באשמנו בגד, יש שם וידוי על צער בעלי חיים. אם הצגת פעם לבעלי חיים, אז למה לא נמחה לו? מה התשובה? רבי פסק הלכה, רבי לא עשה כאן איזשהו מעשה, הוא פסק הלכה. מה פסק הלכה? כותב רבי צלב בלזר. הוא אמר שמסתכלים על התכלית, על הסוף. מה התכלית, מה הסוף? סוף מעשה במחשבה תחילה. המחשבה תחילה הוא הייעוד לסוף. מה אמר לו? סוף בהמה לשחיטה. התכלית של בהמה, מה זה? להישחט. זה התכלית הסופית של בהמה. התכלית הסופית של האדם זה להגיע לעולם הבא. להגיע לעולם הבא, האדם הכי טוב שיגיע נקי מהאבונות שלו. איך הוא יהיה נקי מהאבונות שלו? אם יעבור איסורים. אם אתה אמרת שמסתכלים על התכלית, לא עכשיו, אמרת להסתכל על התכלית, אז פסקת התכלית, הולכים אחרי מה שאתה פסקת, לא עבירה. אלא מה אתה אמרת שהנהגה היא תכלית, אומר רבי צלב בלזר, הולכים אחרי התכלית שלך. יפה מאוד. אז מה תבוא ממנו? אומר הרב נתן וייכטוגן, אחד שנכנס לך מתחת לחליפה, לא זורקים אותו החוצה. לא זורקים. חכה לשוחט שיעבור את הכביש, יוציא אותו ויקח, אתה אל תגיד לו לך, כי לכך נוצרת. למה לא תגיד לו לך? בגלל שאתה לא, זה לא צר בעלי חיים, כי הוא לא מבין מה אמרת לו. אם תגיד לו לך או תגיד לו מותק, בשבילו זה אותו דבר, הוא בין כל לא שומע ולא מבין. אלא מה? אלא אם כן תדחוף אותו, אם דחפת אותו הוא מרגיש. לא כתוב, הוא אמר לו לך, אמר לו לך, כי לכך נוצרת, לא כתוב שהוא דחף אותו. כותב הרב נתן וייכטוגן, מצאנו מקום אחד בתורה שכתוב הלכה שאמר אדון לוט, הסבא קדישא של דוד המלך, מה אמר אדון לוט? מה אמר? הוא אומר שבאו אליו שני מלאכים להתארח בביתו, מה הוא אומר להם? הוא אומר לאנשים, תביא את שתי האנשים האלה שבאו אליך הלילה הביתה, מה הוא אומר? מה הוא אומר להם? מה פתאום? קחו את בנותיי, לאנשים האלה אל תעשו דבר, למה? כי על כן באו. אז מה אם הם באו בצל קורתך? אז מה אם הם באו בצל קורתך? כן, אז מה זה בצל קורתך? הוא לוקח את הבנות שלו. אדם מטורף על כל הראש. קחו את הבנות, רק תגנו על האנשים האלה. מה זה? באו בצל קורתי. אומר החופץ חיים, למדנו מכאן, שמי שבא בצל קורתך, אתה חייב לספק לו הגנה. זה מה שכתוב. אומר הרב נתן וייכטוגן, מי שנכנס לך מתחת לחליפה, אתה צריך לתת לו הגנה. למה? כי על כן העגל בא בצל קורתך. אם העגל בא בצל קורתך, אתה צריך לספק לו הגנה, זה מה שכתוב כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הרב נתן וייכטוגן, אם הקדוש ברוך הוא תבע את רבי, כי הוא אמר לו לך, כי לכך נוצרת, זאת אומרת שמה, הוא לא נתן לו את ההגנה של בצל קורתי, הוא נענש, מזה הוא נענש. אומר הרב נתן וייכטוגן, אם אנחנו נכנסים לסוכה לצילה דממנותא, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יגיד לנו, לכו! למה לא יגיד לכו? אם הוא פסק שמה, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא פסק שמה, שהאדם שהולך ואומר לעגל לך, לך מפה, כי לכך נוצרת, רבי קיבל עונש 13 שנה של איסורים, ושנכנס תחת צילה דממנותא, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יזרוק אותו החוצה. לכן ההגנה שלנו מהמקטרגים, איפה היא נמצאת? היא נמצאת בתוך הסוכה, שם אנחנו מוגנים. רבותיי, מי הראשון שנתן הגנה בפני מקטרגים? יעקב אבינו נתן הגנה לצון שלו מפני מקטרגים. למה? כי הזוהר הקדוש כותב שכל נשמות ישראל היו בתוך הכבשים, בתוך הכבשים שיעקב אבינו הביא לארץ ישראל. כל נשמות ישראל היו שם. ולכן הוא עשה להם צון, ולכן הוא מסר את החיים שלו. גנובתי יום, גנובתי לא, הייתי ביום, אכלה אני חורב, וקרב, מה אתה אכפת לך מהכבשים האלה? שיבוא נמר, יטרוף מאה, מה זה עסק שלך? מה התשובה? הנשמות של עם ישראל נמצאים שם. איפה שיש נשמות של כלל ישראל, שם עושים שכחה. לא עושים שכחה לצון, אם זה לא נשמות ישראל. לכן יעקב אבינו עשה סוכות, שואל השם שמואל, אז למה יעקב גר בבית ולכבשים הוא נתן צון? לצן עשה סוכה, אומר פשוט מאוד, יעקב לא היה לו שום עבירה, הוא לא צריך להיכנס לסוכה, למה הוא יכול לבנות בית, כי אין לו שום עבירה, אבל הכבשים האלה שהיו תחת שליטתו של לבן, הם היו אצל לבן, ולבן עשה להכניס בהם טומאה, הם צריכים הגנה מפני המקטרגים. אז איפה שמים אותם? סקוטה לראשי ביום נשק, הסוכה הזאת היא המקום שמגן גם על הכבשים. אז הפעם הראשונה שמופיע שם סוכה, איפה מופיעה? מופיע שם, אצל יעקב אבינו, הוא עשה סוכה, הוא בא אל ההילולה של היום, בא לאושפיזין של היום, עמוד התורה, זכינו הקדוש ברוך הוא, שכולנו בעזרת השם,
קדוש ברוך הוא יטיב לנו את החתימה, תולה ארץ על בלימה, בתור שנה רבה, נזכה כולנו לחיים טובים, ארוכים ולשלום, לשנים טובות, שנים של בריאות, שנים של פרנסה, של שידוכים טובים, של זרע של קיימה, שבנים שהולכים בדרך השם, ונזכה לראות בעיני בשר בשוב השם ציון במרב ימינו, אמן.